דרמה מודרנית אומרים כולם, זוהי דרמה מופרעת סתם, כל גיבור אם תרצו או לא, הומו, לסבית או ג'יגולו. כן, בדרמה של היום יש בכל אשר נביטה נימפומנית עם סדיסט או פדופיל עם לוליטה. קראת דרמה קלאסית, שם נורמלים כולם. קרא את אוריפידס, אז היה קונאים בעולם. אז גם אמא טובה כמו מדיה שחטה קצת את שני ילדיה, את הבן הקטן שיקפיצל היא הגישה לבעל כשניצל. קרא איך אדיפוס גבר די סקסי, אז את אמא אהב בלי קומפלקסים. קרא את סופוקלס, תרגע מיד. טנסי וויליאמס אומרים כולם, הוא מניאק סקסואלי סתם, המושיב ככה כל העת חתולות על גג פח לוהט. גם אצלנו כבר כותבים מחזות לפי המודה, מלך רץ עם תחתונים ואינסטלטור עם סודה. קרא קצת את שייקספיר, קרא ותתענג, קרא איך אוטלו את אשתו במטפחת חונק, איך מקבט יוצא לו לסוח עם שלוש מחשפות ועם רוח, הן מרק מבשלות לו בלהט עם מזנבות זיקיות ותולעת. וגם המלט בחור עם יכולת, רק פשוט מאוהב בגולגולת. קרא קצת את שייקספיר, שם אין מופרעים. שייקספיר הוא מחזאי מעולה אך, הוא אוהב אפי אין סוף שמח, כי אצלו אפי אין זה שדבר. כמו רומאו ויוליה בקבר. איך נגמר הרומן במרפסת? רק תשע גביעות וגוססת. קרא קצת את שייקספיר, הוא מפר לא רע, הוא מצחיק נורא.